פעולה נוספת של המשטרה נגד משפחות הפשע, עבריין הבכיר איימן קראג'ה נעצר במבצע מורכב. לפי המעריב הבוקר, הבלשים שלפו את ראש משפחת הפשע ממכוניתו, סחיטה באיומים, הלבנת הון, נהיגה בעת שלילת רישיון. אלה האישומים שמייחסים החוקרים לאיימן קראג'ה. הוא נראה, הוא מתנהג כמו גנגסטר, אמר קצין בכיר במשטרה. תמיד שמפורטת רשימת העבירות המיוחסות לאיזה ראש משפחת פשע שנעצר, אני אוהב לראות איך בתחתית הרשימה יש עבירת תנועה, כי זה בסופו של דבר הדבר שעליו הם הצליחו לעצור אותו. עשה ככה וככה וככה וככה, נהג בלי רישיון. כן, אתה יודע, זה עוד מהימים של אל קפון המאפיונר, שבסוף מה שהפיל אותו זה עבירות מיסים. בדיוק, זה עוד פחות מעבירות מיסים, אתה מבין, באותה מידה יכול היה לגנוב רמזור בכתום, כן, או לא יודע מה, לנסוע 10 כמה יותר ממה שמותר. זה אגב באמת, זאת אומרת, הם באמת עצרו אותו על השלילה? אני יודע, כן, אני יודע, זה תמיד ככה, תמיד יש לך עבירות כאילו שבוערות לך האוזניים, ואז בסוף נהג בלי רישיון. זה בדיוק ההבדל הקטן בין המילה מיוחסות לו, סחיטה באיומים, הלבנת הון, ועצרנו אותו. עצרנו אותו בגלל הזה. כן. ויש תמונה שם, אתה ראית את התמונה? כן, אני חייב להתעכב על משהו שמטריד את עיני מהבוקר. יש תמונה של הבית, הרי הגלו אותם, הרי במסגרת הסכסוך שהיה, הם עברו מלוד נדמה לי ליישוב חריש, באיזה עזרה של המדינה, ושיקנו את כל החמולה ביישוב חריש, ויש תמונה של הבית של איימן קראג'ה ביישוב חריש, ויש מסך... רגע, יש, זה בניין אגב. כן. זה בניין מגורים כאילו, שאני מבין שכל המשפחה גרה באותו... כן. באותו הבניין, אז תדמיינו כאילו... בניין של שתיים, שלוש קומות. אבל בניין... בדירות. בדירות. ויש... בחוץ. מסך... פלזמה. כן. עכשיו תקשיבו. בחוץ, לא בחוץ במובן של חצר, אוקיי? לא, במובן שנגיד אתם הולכים ברחוב, אתם רואים כניסה לבניין, ועל הקיר החיצוני של הבניין, החזיתי, פתאום תלויה פלזמה. כן. כאילו תחשבו שליד האינטרקום, פלזמה. בדיוק, דמיון שאתם הולכים לתומכם ברחוב העיר הראשי, ועל אחד מבנייני השלוש קומות שהמאפיינים בדרך כלל רחובות ראשיים בישראל, תלויה פלזמה. עכשיו אתה מסתכל על הפלזמה, וזה לא רק פלזמה, יש מתחתיה רעית. כן. לפלזמה יחידה שעליה תלויה הפלזמה, שאפשר לשים בה DVD או להניח עליה איזה כלי עץ יפה לשלטים. אתה אומר לעצמך, קודם כל, מי משאיר מסך טלוויזיה ככה בחוץ, חשוף לעיני כל? או. שכל אחד, אתה יודע, יכול לעבור ו... שיעבור. אה, נכון, זה משפחת קראג'ה. אתה מבין? כן. חפצי ערך בחוץ ללא השגחה, דיבור. דיבור, כן. דיבור. אם אתה יכול, אם אתה במצב שאתה יכול להרשות לעצמך, להשאיר את היקרים שבחפציך. בחוץ? בחוץ, תוך ידיעה. שאיש לא יעז לגעת בהם. סטייל, סטייל, סופר סטייל. באמת, אני לא יודע מי האיש, אני לא מכיר אותו, לא כך רוצה. זה ספציפית סטייל. כן. כי כבר אם כאילו יש גנבים, אז... שיגנבו. בוא. בוא. כן, זה הכל כאילו מאתגר, זה יותר התרסה. אם זו לא התרסה, אז מה זה? אתה יוצא לזרוק זבל וחייב לראות הפרסומות? אתה לא יודע מה, אתה מכנה את הרכב וחייב שמשהו יבדר אותך בזמן שאתה נכנס דוח לתוך החניה? מה זה אם לא דיבור? זה, כן, מי בכלל רוצה לראות טלוויזיה בחוץ? רוצה. הבנתי. אתה מבין, זה ככה עכשיו. כל תשובה היא התרסה. בדיוק, זה גם בחוץ, כאילו זה... זהו, זה לא שיש כיסאות, רואים כדורגל, אתה יודע, יש מונדיאל, יושבים, שותים בירות, כל המשפחה, רואים את העשה. לא. אתה אומר לך, מי עומד מזמזם באינטרקום לחבר שלו שירד למטה ובינתיים צריך... עומד. גם... גם קיץ, חורף, חום, קור. כן, יבוא הגשם... אתה יודע, יקלקל את הפלזמה. יבוא. יקלקל. שירד. אתה מבין? גם הגשם לא מעז. אני מעיתני הטבע, לא מפחד. עד כדי כך, סטייל. נכון, נכון. הגשם, את טיפותיו, הוא מפיל מסביב למסך. שיפיל.
שלא יסתבך שיפיל הגשם. אתה, זה דיבור טיפ סטייל לכל מאזיננו. תלו מסך פלזמה. ברמן מנג'סי שאני אחליף את הטלוויזיה, כי הטלוויזיה שלי קטנה מדי לטעמו. אתה חייב, קטנה ומיושנת. חייב, מיושנת. אני אקנה מסך חדש, את הישן. תלה בחוץ, לבין חבלי הכביסה. בכניסה לבניין סטייל. דיבור. אצלך אבל, איתך, יבואו תוך שעה המסך הזה איננו. הרי הגנב יבקש ממך מברג כדי לפרוח את החיבורים ואתה תיתן לו. אני אתן לו, אני אגיד לו, יש לי מברג מתהפך. מצד אחד הוא פיליפס, מצד שני הוא רגיל. אגב, אני חושב שהרעית הזה, הרעית ש... באמת יש לי. ועד שלא ראיתם אותי מגיע לטמבוריה ומבקש מברג מתהפך. לא צפיתם בקומדיה מימיכם, אני רק באיחור הבנתי מה אני מבקש. אתה מבין שאני התאפקתי. אתה היחיד שהתאפק. הראית הזה שיש מתחת למסך שם בבית משפחת קראג'ה, הוא לא סתם ראית שהטלוויזיה מונחת עליו, לדעתי זה חשמלי שהטלוויזיה כאילו יורדת לתוכו, אתה מבין? תראה לי את זה רגע. זה דיבור, זה דיבור באמת. מה אתה ג'יי לנו? הרי זה מעולם תוכניות האירוח. מה? שמסך עולה ויורד כדי להראות למרואיין בדיוק קליפ מסרטו החדש. זה יכול להיות. בונה. ועכשיו זה בניין כאילו אחרי... נמצא איתנו יעקב על פירון ורוצים להראות לך טלוויזיה. עכשיו זה בניין באמת הכי נתניאתי שאתם יכולים לדמיין, כאילו יש קרמיקה אפורה, הישוב הוא חריש, חריש אותו דבר, מסתורי כביסה הכי מגעילים, וחלונות כאלה של שירותים שהחלון הוא קטן ונפתח רבע, ופלזמה. איזה דיבור, איזה סטייל. ואני מדמיין את איימן קראג'ה יושב, נמצאת איתנו הילד זורר, קבלו אותה. עולה המסך, קטע מסרטה האחרון. הילד, איך יחסים ספילברג, ספרי לי.